לכולם. בסרטון הבא אני אעבור לכם על הפתרון שלי לשאלה 1 בנושא הנדסה אנליטית בבגרות של מועד א' 2026. נתחיל מהסעיף הראשון. נתוני הפרבולה, שזאת המשוואה שלה, ובנקודה A מעבירים משיק ונתון השיפוע שלו. מבקשים משני הנתונים האלה למצוא את השיעורים של הנקודה A. אז קודם כל אנחנו יכולים למצוא לפי משוואת הפרבולה את P של הפרבולה. נציב במשוואת הפרבולה y בריבוע שווה 54x, אז 2p שווה 54, ונמצא את p שהוא 27. כמו כן אנחנו יכולים להיעזר במשוואת המשיק לפרבולה שנתונה לכם בדף הנוסחאות, וגם לרשום אותה באופן מפורש. ואז בעצם אנחנו מקבלים שהמקדם של x שהוא שיפוע המשיק שווה ל-p חלקי y0. מהנתון השיפוע הוא 3/4, אז אנחנו יכולים להציב, וגם את p מצאנו שהוא 27. אז נשאר לנו משוואה עם נעלם אחד y0. נבודד את y0, נקבל ש-y0 שווה 27 כפול 4 חלקי 3, 36. ואז כדי למצוא את ה-x של נקודה A נציב במשוואת הפרבולה את y0 שמצאנו, ונבודד את x0 ונקבל ש-x0 שווה 24. למה אני יכולה להשתמש במשוואת הפרבולה? כי הנקודה A נמצאת על הפרבולה, אז היא מקיימת את משוואת הפרבולה. אז זהו, זה היה הסעיף הראשון. בסעיף השני, הנקודה היא נמצאת על מעגל שמרכזו בנקודה M, נתון כי המשיק לפרבולה הוא גם משיק למעגל בנקודה A, וכי ציר ה-Y משיק למעגל כך ששיעור ה-X של נקודה M קטן משיעור ה-X של נקודה A. אז זה משהו שנשים לב אליו בהמשך. ובסעיף ב' 1 מבקשים למצוא את משוואת הישר AM. אז ניגש פשוט למשוואת הישר AM. אז AM הוא בעצם רדיוס, הוא מונח למשיק בנקודת ההשקה, לכן אנחנו יכולים למצוא את השיפוע של הרדיוס שהוא הופכי ונגדי לשיפוע של המשיק. אז השיפוע שלו יהיה מינוס 4 חלקי 3. ובנוסף הנקודה A נמצאת על הישר הזה, לכן ניתן לבנות משוואת ישר לפי שיפוע ונקודה. לפי נוסחה לבנייה של משוואת ישר אני ארשום אותה y מינוס y1 שווה m כפול x מינוס x1. ואז בעצם הצבתי את הנקודה A ומצאתי את משוואת הישר המפורשת. וזאת משוואת הישר המפורשת שמתקבלת כאן. בסעיף ב' 2 מבקשים למצוא את משוואת המעגל. אז עכשיו בעצם אני רוצה למצוא את השיעורים של הנקודה M שהיא מרכז המעגל ואת האורך של רדיוס המעגל. כיוון שהיה נתון שהמעגל משיק לציר ה-Y, אז בעצם אני אסמן את ה-X של הנקודה M להיות T, ואז גם הרדיוס שווה ל-T, וה-Y של הנקודה M בעצם אני אציב במשוואת הישר את ה-X של T, ואז בעצם זאת תהיה הצגה כללית כזאת שה-Y של הנקודה M יהיה מינוס 4 חלקי 3T ועוד 68. אני כגישה לפתרון של שאלות כאלה, אני תמיד אנסה להשתמש בכמה שפחות נעלמים וכמה שיותר לפשט את הפתרון, להביא אותו לצורה שהיא כמה שיותר פשוטה. ומבחינתי להשתמש בפחות נעלמים זה אחד הכלים לגשת לפתרון בצורה פשוטה. אז עכשיו מה שנשאר לי לעשות זה בעצם למצוא איזשהו קשר, לבנות איזשהו משוואה. אז כיוון שאני יודעת שהרדיוס הוא T,
אז אני יכולה להביע את זה שבעצם המרחק בין נקודה A לנקודה M שווה ל-T. וזה מה שעשיתי פה. בעצם השתמשתי בנוסחת הדיסטנס, והבאתי שהמרחק בין הנקודה A לנקודה M שווה ל-T. ופשוט רשמתי בנוסחה, בתוך השורש יש את ה-x של m פחות ה-x של a בריבוע, ועוד ה-y של m פחות ה-y של a בריבוע. ואז העליתי בריבוע, פתחתי סוגריים, לא הייתה לי ברירה, והגעתי למשוואה ריבועית, שפתרתי אותה פשוט במחשבון, וקיבלתי שני פתרונות, T1 15 ו-T2 60. כיוון שנתון שה-x של הנקודה M קטן מה-x של הנקודה A, אז אני אבחר את ה-x ששווה 15 להיות ה-x של הנקודה M ולא 60, אז הפתרון של ה-60 נפסל. שימו לב שהעלינו בריבוע כחלק מהפתרון של המשוואה של הדיסטנס, אז כאשר מעלים בריבוע במשוואה יש צורך לעשות בדיקה לתוצאה ולבדוק שהיא תקינה אחר הצבה במשוואה לפני העלאה בריבוע. זה שלב חשוב והוא נדרש מבחינה מתמטית לבדיקה של הפתרונות שלכם. לכן יש לבצע כאן את הבדיקה לתוצאה 15. לאחר שמצאנו את ה-x שלהם, פשוט להציב במשוואת ישר, למצוא את ה-y, ומתקבל שה-y שווה 48. ואז הנקודה M 15, 48 והרדיוס 15, אז אפשר להיעזר בנוסחה כללית למשוואת מעגל לפי שיעורי אמצע המעגל והרדיוס. אני ארשום את זה פה. במעגל ש-A, B זה המרכז שלו והרדיוס R, אז הנוסחה היא x פחות A בריבוע ועוד y פחות B בריבוע שווה R בריבוע. ואז פשוט הצבתי את השיעורים של הנקודה M ואת הרדיוס 15 וקיבלתי את משוואת המעגל. זהו, עכשיו נעבור לסעיף אחרון. אומרים לנו שנקודה B, נקודה כלשהי על המעגל, דרך נקודה B מעבירים משיק למעגל, נקודה P נמצאת על המשיק, כך ש-BP שווה 36. ב-G1 מבקשים למצוא את משוואת המקום הגיאומטרי של כל הנקודות P שמתקבלות באופן הזה. אז באופן כללי, כשאני ארצה למצוא מקום גיאומטרי, אני אסמן את הנקודה של המקום הגיאומטרי ב-x1, y1. ובעצם המטרה שלי היא למצוא קשר בין x1 ל-y1. הקשר הזה בעצם ייתן לי את המקום הגיאומטרי של הנקודות שמקיימות את אותו נתון שהיה בשאלה. דבר נוסף, אני אסמן על הסרטוט, לי זה מאוד עוזר לסמן על הסרטוט, את כל הנתונים של הבעיה ואת כל מה שאני יודעת. על מנת שזה יעזור לי לזהות את אותו קשר שאני מחפשת למציאת המקום הגיאומטרי. אז במקרה הזה אני בעצם יודעת ש-BP מאונח ל-BM כיוון שזה משיק. אני יודעת ש-BM שווה 15 כיוון שזה רדיוס, ונתון בשאלה ש-BP שווה 36. ואני יודעת את השיעורים של מרכז המעגל, שזה 15 ו-48, נקודה M שמצאנו בסעיף הקודם. אז בעצם אני יכולה לזהות שיש לי פה משולש ישר זווית BMP, שאני יכולה להביע משפט פיתגורס במשולש הזה, ושאני יכולה להביע את המרחק בין M ל-P בעזרת x1, y1. אז בעצם אולי אני אוסיף כאן את המשפט פיתגורס בצד לפני ההצבה, שבעצם MB בריבוע ועוד BP בריבוע שווה MP בריבוע. ואז בעצם מה שיש בשורה הבאה זה הצבה, ש-MB זה 15 ו-BP שווה 36, והדיסטנס בריבוע אז בלי השורש של הנקודות P ו-M. ומה שמקבלים זה בעצם את המשוואה הזאת,
שמתאימה למשוואה של המעגל, שהמרכז שלו גם בנקודה M, והרדיוס שלו 39. בסעיף ג'2 שואלים האם על המקום הגיאומטרי שמצאתם יש שתי נקודות שהמרחק ביניהן הוא 80. אז בעצם הרדיוס של המעגל שמצאנו בסעיף ג'1 הוא 39. אז הקוטר שווה 39 כפול 2, 78. הקוטר הוא המיתר הארוך ביותר במעגל, ולכן לא יהיו שתי נקודות על המעגל שהמרחק ביניהן 80, כיוון ש-80 הוא גדול יותר מ-78. זהו, זאת הייתה השאלה בהנדסה אנליטית מהבגרות האחרונה, מועד א' 26. אני מקווה שההסברים שלי היו לכם מועילים. אם תרצו העתק של הפתרון שלי, מוזמנים לכתוב לי הודעה ואני אשמח לשלוח. בהצלחה.